עשינו 10! אני כאן, אני סוף סוף כאן! תראו את המקום הזה! חלל ריק, רגוע ומסודר. אני חייב להגיד לך פורט, אתה באמת יודע איך לנקות את הראש. מה? אני עושה חיקוי לא רע של אחי, נכון? רק החלפנו בגדים ואף אחד לא מבדיל. ברוך הבא לראש שלי, אני מופתע שלא זיהית אותי. הפסדת פיל, אתה נמחק. קרן זיכרון, די חכם, אה? מה אתה עושה? אתה לא מבין שאתה הורס גם את המוח שלך? זה לא שהשתמשתי בו יותר מדי בכל מקרה. תוציא אותי מכאן! ואני נפסה! למה זה לא עובר? היי, תסתכל עליי. תסתובב ותסתכל עליי, שד חד עין. אתה חכמולוג לא קטן, אבל עשית טעות גדולה אחת. התעסקת עם המשפחה שלי. אתה עושה טעות! עניתי לך כל דבר! כסף, תהילה, עושר, כוח בלתי מוגבל! גלקסיה בשבילך, בבקשה, לא! מה קורה לי? שלא הייתי לעזור לך, באמת כאילו נוחקת! כנראה עשיתי משהו טוב למרות הכל.